ואין לי אלטרנטיבה נוספת, ואני טוב. מה אני מחדש? אני אומר לה, תקשיבי, את לא באמת כל כולך לא רוצה להיות איתו. כי אם כל כולך לא היית רוצה להיות איתו, אז לא היית שם, ואם לא הייתה לך ברירה, אז לא היית, אז היית, לא יודע, קופצת מהגג, לא קיימת, לא משנה מה. אומרת, אם את גם שם, פירושו שאת גם מסוגלת לשאת את זה. יפה, אז זה לא כל כך חמור כמו מה שזה נראה. כאילו, כי בן אמר, תראה איזה חיים קשים, איך עשו לי משהו שאני מאוד לא רוצה. בסדר, מספיק שאתה 51% לא רוצה, זה כבר נקרא שזה נגד רצונך. אבל מה עם 49% שאתה כן רוצה? עכשיו, זה לא אומר שאתה רוצה להרגיש רע. זה כבר סיפור אחר. כי מבית מסוים אתה גם רוצה להרגיש רע. כי אם לא יהיה בכלל רע, אז זה אומר לך טוב. אז בשביל להרגיש טוב, אתה צריך להרגיש רע. יש כל הסיפור. אבל הרעיון שכשאתה לא רוצה משהו, תכיר בכך שאתה לא רק לא רוצה אותו. והפוך, גם כשאתה רוצה משהו. וגם כשאתה רוצה משהו, תזכור שאתה לא רוצה אותו זה. אתה רוצה אותו, אפילו רוצה אותו 98%, אבל יש בתוכך 2% שאומר, תראה, אם אני לא אצליח, לא קרה שום דבר, אפילו יותר טוב שיהיה את ההפוך. כי לבד אמר שאתה היפוך שלו. בסדר, יש שתי כוחות שמשחקים. זה מתמלא, זה מתרוקן, זה מתרוקן, זה מתמלא. עכשיו, מה הכי סיפור? אני רוצה לבעיה, לדוגמה, מגיע שלב מסוים, כבר אני לא רוצה. לא, אבל גם כשאתה בים, אתה לא ממש רוצה מזה שאתה בים. נכון. וגם כשאתה לא בים... כן, אין 100%, אם יש 100% אני לא בים. יפה. עכשיו, מה החיסרון של מי שמבין את מה שאני אומר? שהוא לא נהנה מהטוב מוחלט. כאילו, הוא לא נהנה, כאילו, לא יכול לכאוב לו, ממש לכאוב לו, והוא לא יכול להגוד, ממש לנהל, זה לא שאני סובל. זה גם החיסרון וגם הפלוס. כן, באדם נורמלי, זה גם אם כואב לו, זה מתניע אותו לזה, לעשות פעולות. עכשיו, מי שרוצה בכל זאת ליהנות בחיים כמו שצריך, צריך להתחיל להאמין בדברים. להפסיק להיות סקפטי, להפסיק לשאול שאלות, להפסיק לשאול כל דבר אולי איפה הוא נכון, להפסיק עם מי אמר. כלום, אתה רוצה, זה קדוש, תאמין לעצמך, לך עם זה עד הסוף, זהו. כמעט עד הסוף. ואז גם תוכל לסבול, וגם תוכל ליהנות. אבל אם אתה תתחיל להתחכם בכל דבר שקורה לך, מי אמר זה נכון, אולי אני לא רוצה את זה, מה אני רוצה את זה? לא רוצה את זה, אני גם רוצה את זה, גם לא רוצה. אם תתחיל להתחכם ויותר מדי להגיד את האמת, אתה לא תוכל לסבול ולא תוכל ליהנות יותר מדי. אתה תהיה בסוף על השווה. אתה רוצה ליהנות במשחק, תשקר. תגיד, עזוב, כאילו, אל תשקר, רק אל תחפש את האמת יותר מדי. בא לך לעשות משהו, אתה עושה אותך. אני מצאתי שני דרכים שאני מתנהל בהם. אחד, אני מתנהל לפי מצב הרוח, זאת אומרת, מה שמשתלט. עכשיו שני זה אני קובע לי מטרה לדוגמה, סתם לדוגמה, אני צריך כל שאני צריך לעשות איקס כסף. עד שאני לא מגיע איקס כסף, לא משנה מה, אז אני אעבוד כפול, יהיה ככה עבוד אחרות, לא משנה איך אני מרגיש טוב ולראה לי מה קורה, אני הולך. ובצד שני, יכול לפעול מה אני מרגיש, מה כאילו כאילו שאתה יודע יותר. אז זה הכל תלוי כאילו לפי הקריזות שלי, איך אני כאילו מחליט ואיך אני כאילו מתנהל. אבל בוא עכשיו אני אחדש משהו. אז מה זה? עכשיו אני אחדש משהו, עכשיו תקשיב שנייה, עכשיו תקשיב שנייה, מה אני אחדש? אני אחדש כזה דבר, בעיקרון, כדי ליהנות עד הסוף, אתה גם צריך להאמין שזה חשוב, אבל אתה צריך להאמין, להיות איש אמונה, לקחת הספר הזה כמו שכתוב לעשות הפוך. אם כתוב, למרות שאם תעשה רק הפוך, אז זה גם בעיה. בעיקרון צריך לעשות חצי, לקרוא ולעשות רק חצי, אם כתוב לשאול שאלות, אפשר חצי שאלות. כתוב, ולא להאמין, תאמין חצי. כאילו, כי אם הלך עד הסוף לא תאמין, לא יודעת שאין לך שום רצון. עכשיו, אבל מה אני אחדש עכשיו עוד דבר? שכדי שתרגיש חופשי, להתאהב, לסנוא, להתעצבן, לכעוס, להיפגע, להתמכר, כל הסיפור, בשביל זה אתה באמת צריך להרגיש טוב בפנים. מה זאת אומרת? כי אם אתה עדיין בתוכך, אין לך את המקום שלא מפחד לכאוב, אז אתה תפחד לשקר לעצמך, אתה תפחד להאחז ברצון של עצמך.
אתה מבין מה אני אומר? תסביר עוד פעם. דוגמה, מה אמרנו? אמרנו, נגיד שאתה רוצה לחיות חיים מעניינים, ולא חיים של שווה, לא ששווה זה רע, שווה זה לא טוב ולא רע, למרות שביחס אלינו זה הרבה יותר טוב, אוקיי? אבל בוא נניח שזה לא טוב ולא רע. אתה מתכוון לחצי הכוס המלאה, לשקר של חצי הכוס המלאה? שזה שווה לזה. שכח, שכח, לא, לא, משהו אחר. תקשיב, בן אדם, כדי להתאהב, כדי באמת להתאהב, הוא צריך לחשוב שהוא באמת רוצה את זה. כדי באמת לכאוב, לשנוא, להתעצבן, אתה צריך לחשוב שאתה באמת לא רוצה את זה. עכשיו, אם אתה מודע לעצמך, אז אתה יודע שאתה לא באמת רוצה את זה, ואתה באמת לא רוצה את זה, אז אתה לא פה ולא פה, אתה בא בשווה. עכשיו, העניין הוא שכדי לשחק במשחק, כדי לבטא את עצמך, להיות יצירתי, לעשות דברים, לבנות פרויקטים, דברים, בשם כך אתה באמת צריך לחשוב שזה חשוב. אבל בן אדם רציונלי שיש לו שכל בקודקוד, מה פתאום שהוא... עכשיו, מה גורם לבן אדם לחשוב שזה חשוב? בא לו רצון, אומר לו, בוא נקים, בוא נקנה פה בניין. דובר סתם לא רב, בניין. עכשיו, אם הוא בן אדם שמאמין לעצמו, הוא אומר, אם בא לי רצון לעשות בניין, הרצון בא מעצמו בכל מקרה. זה, תדאג לו, הוא יבוא. תתחכש לכמה שעות, יבוא לך רצון כלשהו. עכשיו, השאלה, מה אתה עושה איתו? אם אתה מתחבר איתו, ומאמין בו, ומשקיע בו, וזורם איתו, ובונה איתו, ויוצר איתו משהו, או שאתה מטיל בו ספק, מי אמר, מי לא אמר, מכל הסיפור. עכשיו, בן אדם שהוא הגיוני, אז הוא יגיד לעצמו, מה פתאום שאני אזרום עם הרצון שלי? אם אני אזרום עם הרצון שלי, אני יכול לסבול, אני יכול להתמכר, אני יכול לכאוב, אני יכול להתאכזב. זאת אומרת, הבן אדם מפחד ללכת עם המטרות שלו עד הסוף, הוא מפחד להיפגע. זה הסיבה. לא, כי אם אתה מלין, אני אומר, עכשיו דובר, אין לי אנרגיה. אין לך אנרגיה, אתה אומר, לא יצא לי מזה שום דבר. לא, לא, תקשיב, תעצור, תעצור, בוא, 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 תעצור, תעצור. רגע, תעצור שנייה, תעצור. נגיד שבא לך רצון, אבל אין לך אנרגיה, כי אתה אומר, מה זה ייתן לי? עכשיו, תקשיב עד הסוף. אין לי בעיה אם שהוא ייתן לי, יהיה לי עבודה ואני ארוויח מיליון דולר. אתה רוצה להקשיב שנייה? אבל אני לא אלך להתארץ בשביל מיליון דולר. תקשיב שנייה, תקשיב, תקשיב. באה לך מחשבה, בוא נרוויח מיליון דולר. באה לך מחשבה כזאת. עכשיו, למה אתה לא מתאמץ כל כך הרבה? רגע, תקשיב על זה. כי אתה אומר, תראה, ביחס לכמות המאמץ, לא שווה לי את התועלת. עכשיו, מי כן מוכן להתאמץ בשביל מיליון דולר? מי שבראש של יש לו שיגעון, שיהיה לי מיליון דולר, אז יקרה משהו. אז אני שווה משהו. נגיד שבן אדם חושב שהוא לא שווה כלום, אלא אם כן יש לו מיליון דולר, אז הוא מוכן להתאמץ הרבה הרבה כדי שיהיה לו מיליון, אבל זה לא בשביל המיליון, שהוא יהיה שווה משהו. עכשיו, אתה מבחינתך אומר, מה זה משנה? אם יהיה לי מיליון דולר, אני בסך הכל יוכל לקנות יותר. בשביל לקנות יותר אני צריך להתאמץ כל כך הרבה? לא הגיוני. תביא לי אותו בקלות, אני אקח, אני לא רוצה להתאמץ. עד כאן זה הסיבה. זאת אומרת, הסיבה שאין לך מוטיבציה, זה בגלל, זאת אומרת, מה זה ייתן לי? ביחס לכמות המאמץ, מה זה ייתן לי? כי אתה לא נאחז ברצון של המיליון דולר. עכשיו, ואף על פי כן, לפעמים בא לך מחשבה שאומרת, בוא נרוויח מיליון דולר, אבל מה הבעיה? שאתה לא מסוגל לקחת אותה ברצינות. זאת אומרת, אתה אומר, מה יצא לי מזה? בסדר, אז אני אקנה עוד, אקנה פחות, מה, כאילו, אתה לא מצליח לקחת את המחשבה הזאת ולקדש אותה. אתה לא מסוגל להגיד, הנה זה אלוהים שלי, קוראים לו מיליון דולר, אני מסתכל. לא יכול. כי יש לך שכל. עכשיו, אם אתה עכשיו תפגוש מישהו אחר שעובד קשה, ותגיד לו, למה אתה עובד קשה? כי אני החלטתי שאני צריך להרוויח מיליון דולר. תגיד לו, תגיד לי, מה, אתה משוגע? מה יצא לכם שאתה תרוויח מיליון דולר? אתה עוד תנסה ברציונל שלך, בהיגיון שלך, להסביר לו שהוא סתם מתאמץ. לא משנה, בתוך הראש שלך אתה תחשוב שהוא טיפש. מה שאני בעצם בא לומר, מה שאני בעצם בא לומר, זה שאתה, עכשיו אם הייתי אומר, אתה רוצה שיהיה לך כיף, ריגושים, וזה, קפצה, אם קופצת לך בשבוע קרוב מחשבה להרוויח מיליון דולר, לך אחרי עד הסוף. איך אפשר לתחזור את הסמים נופלת? שנייה, אתה לא, רגע, תעצור, תעצור, תעצור. עכשיו, למה הייתי פה לך? עכשיו, למה הייתי פה לך? רגע, רגע, למה הייתי פה לך המחשבה? כי לא חשוב לך. רגע, כי אתה תגיד, אבל זה לא חשוב לי להרוויח מיליון דולר. מה זה ייתן לי מיליון דולר עכשיו? אני אגיד לך, אתה יודע מה הפתרון? תאמין לה. אל תחקור, אל תשאל שאלות. בא, רגע, תקשיב שנייה.
בא מהשבע אומר לך, תרוויח מיליון דולר, אל תשאל עליה שאלות. לך אחריה בלי לשאול שאלות. עכשיו, למה אתה לא עושה את זה? עכשיו, אם אתה תצליח ללכת אחרי המחשבה הזאת בלי לשאול שאלות, יהיה לך מוטיבציה, נכון? אם לא תשאל שאלות, איך שבא לך מחשבה מיליון דולר, אתה אומר, הנה, גיליתי את האור. אתה אומר לי, לשכוח את זה ממני. נכון. נדלק על משהו שהוא נקודה מכל כולי, בואו נכון, כאילו... נכון, אבל זה בדיוק מה שאני אומר. אלוהים שלי עכשיו. נכון, בדיוק, יפה. לא. עכשיו, למה? עכשיו, יפה. לא מסוגל. ולמה אתה לא מסוגל? למה לא מסוגל? כי... כי זה יגמור תמידי עכשיו, ללכת, לעשות ככה, וכאילו סתם, מה קרה יופ? לא, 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 תעצור. אבל המסוגל, אני כן מסוגל להגיד, מה זה משנה? כי אני נהל כאן המטרה. זה נכון, תעצור. תקשיב, אתה לא מסוגל כי אתה לא חושב שמיליון דולר זה חשוב. אבל אם היית חושב שמיליון דולר זה חשוב, אז כן, כן, לא, שזה לא מספיק חשוב, בסדר? אה, זה חשוב, מיליון דולר זה חשוב. שזה לא הכי חשוב. מיליון דולר זה חשוב. אתה מסוגל, אתה מסוגל לחשוב שמיליון דולר זה הכי חשוב בחיים ושזה יהיה משמעות לחיים? אין לי שום דבר, אין לי שום דבר שהוא הכי חשוב. עכשיו אני שואל, האם אתה מסוגל, האם אתה ברמה הרגשית מסוגל לדמיין שמיליון דולר זה הדבר הכי חשוב בעולם? לא. עכשיו, למה אתה לא, עכשיו אתה לא רוצה לדמיין את זה, או שאתה לא מסוגל לדמיין את זה? לא מסוגל, זה עכשיו יפסוק, כמו שאני אגיד, זה אותו דבר, אין לי לא טוב. יפה, עכשיו, למה אתה לא מסוגל לדמיין את זה? למה בן אדם לא מצליח להתאהב ברצונות שלו, בפנטזיות שלו, בחלומות שלו, בשיגעונות שלו? כי זה יפגע בו. כי אתה אומר, מה פתאום, אני משוגע? בשביל מיליון דולר יסבול כל כך הרבה? זאת אומרת שהפחד שלך להיפגע, הוא זה שמשאיר אותך בשפיות להבין. להיפגע? כן. כי אם אתה תרצה מיליון דולר, זה יהרוס לך את החיים. כי בסך הכל הסופי... עד שתגיע לזה. עד שתגיע לזה מרורים, וגם לא בטוח שתגיע לזה. תבין, וגם תתאכזב. זה לא פחד להיפגע, אם הפחד לא להצליח. זה מה שהתכוונתי. זה התכוונתי. זה התכוונתי. כשאמרתי להיפגע, התכוונתי שהוא הפחד הכי גדול. הפחד הכי גדול, זה אומר, ואם אני ממש ארצה את זה, אולי אני אקבל את זה ואז אני עוד יותר יפה. זה הפחד הכי גדול. כמו מאמן אני עבדתי קשה, לפחות אני אקבל את זה. אבל אם בסוף אני אקבל את זה, בכלל נדפקתי. זאת אומרת עכשיו, זאת אומרת שהסיבה שהבן אדם לא מצליח להתחבר לרצונות שלו, זה כי הוא מפחד שאם אני ארצה אותם עד הסוף, אולי אני לא אקבל אותם. זאת אומרת, מה שאתה אומר, זה לא רק מיליון דולר, זה גרעי. זה רצון, זוגיות, זה הקריירה. מילה לא כאילו לפחד, כאילו זה לא מתאים, כאילו זה לא משמע. שכח לפחד, זה הרבה יותר גרוע מלפחד. אתה אפילו לא מסוגל לעשות את זה, אתה אפילו לא מסוגל, אתה אומר, זה ידפק אותי, לא מסוגל.